תשמעו סיפור. כמה חודשים לפני שמלאו לי 50, ראיתי תוכנית של דוקטור קרסו עם דוקטור אירנה קרופניק בסטודיו שבו התעמלתי ברמת אביב, ומיד החלטתי שאני חייבת להכיר אותה. מאז אני לא אגלה לכם כמה שנים חלפו, אבל דוקטור קרופניק הפכה להיות לכהנת היופי של חיי. וכל פעם שאני מגיעה אליה, אני מתרגשת מחדש. תודה לך, דוקטור קרופניק, על כל מה שאת בחיי. אוהבת אותך, מעריכה אותך. החדשנות שלך לצד טוב הלב והעין החדה, והיכולת לתת לכל אחד מהמטופלים שלך את ההרגשה שהוא הכי חשוב לך בחיים. ניחנת בעקומה של תכונות נדירה, ולא סתם אני בחרתי בך להיות כהנת היופי ששומרת על מראה צעיר, על הלונג'יביטי. עכשיו יש מילה חדשה, לא מדברים רק על אנטי-אייג'ינג, מדברים גם על לונג'יביטי. כמו שלימדתי פעם, שגם המראה החיצוני משפיע על המצב הפנימי, וזה כל כך נכון. אז תודה לך, קרופניק, אוהבת.